בדיוק. יפה, אה? ענק, ענק. אני פשוט נרגש ככה לראות את הזרימה. ענק. היה כדאי? היה כדאי בעבר. הבאו שאלת אותי, לא משעמם, לא... רגע, מקודם עשיתם להפחתה? או שסתם? המסלול הכי יפה שהייתי בישראל. בכל העולם. אני רוצה שההסרטה שלי תהיה בקבוצה. ההסרטה תהיה בקבוצה, אחי. מה זה יפה? אחלה. עוד מעט. אחי. אין דברים כאלה. איזה יופי, וואי. נחל אוג'ה. ענק. באמת? וזהו?
ענק.